מזל טוב, תינוק חדש הצטרף למשפחה והוא עוצר שצריך לשמור עליו היטב ולדאוג לבטיחותו. בדיוק בשביל זה אני כאן. אני ליאת, מומחית בטיחות מטעם ארגון בטרם לבטיחות ילדים, ואני כאן כדי לתת לכם כלים שיכולים להציל את חיי התינוק ולמנוע תאונות מיותרות. התינוק שלנו מתפתח וגדל במהירות מפתיעה. הוא אף פעם לא מודיע מתי הוא מתחיל להתהפך, לזחול או להיעמד. תפקידנו כהורים לאפשר לתינוק להתפתח תוך התאמת הסביבה לצרכיו וחשיבה כל הזמן כמה צעדים קדימה. אימוץ הרגלי התנהגות בטוחה מתחילים מהרגע הראשון והם הדרך שלנו להגן על הילדים. כשיש תינוק קטן בבית, החלום שלנו הוא למצוא רגע ולשתות כוס קפה חם. חשוב לזכור שלא משנה כמה אנחנו רוצים את הרגע הזה לעצמנו, לעולם לא שותים שתייה חמה כשהתינוק על הידיים. אורם של תינוקות עדין מאוד ושטח האור קטן יותר. אפילו כוס חמימה שנשפכת על תינוק עלולה לגרום לקביעה חמורה ורחבה. מאותה סיבה אנחנו לא מבשלים כשהתינוק על הידיים ומציבים כלים עם אוכל במרכז השולחן או הרחק מקצה השיש. תינוקות זזים מהרגע הראשון, הם דוחפים את עצמם עם הרגליים ועלולים ליפול. גם נפילה מגובה נמוך מסוכנת מאוד לתינוקות קטנים. אז מה עושים? ארבעה כללים. אפשר להשכיב במשטח על הרצפה, טרמפולינה או המיטה שלו. לא משאירים תינוק לישון על הספה או מיטת הורים, גם לא עם סמים קריות מסביב. לא משאירים תינוק על משטח גבוה כמו שידת החתלה ללא השגחה, אפילו לא לרגע. בעגלה ובטרמפולינה תמיד חוגרים את התינוק. חלום שלנו שהם ישנו טוב ויתנו גם לנו לנוח קצת. אבל גם השינה חייבת להיות בטוחה. משכיבים את התינוק על הגב בלבד. מחקרים מראים ששינה על הגב מפחיתה משמעותית את הסיכון למוות פתאומי בשינה אצל תינוקות. המקום הכי טוב להשכיב את התינוקות הוא במיטה האישית שלהם, ולהרחיק חפצים כמו מגן מיטה, נחשוש ובובות. ואנחנו אפילו ממליצים לוותר על שמיכה ולהעדיף שק שינה לתינוקות. טמפרטורת החדר צריכה להיות 22-24 מעלות, לא חם מדי, לא קר מדי. ממליצים לתת לתינוק מוצץ בשינה, כי מחקרים מראים שמוצץ מפחית את הסיכון לחנק בשינה. בואו נגיד את האמת, החלק הכי כיפי ביום זה זמן האמבטיה. זה זמן רק שלנו ושל התינוק ושום דבר לא מפריע לנו. כדי שנוכל ליהנות חשוב להכין הכל מראש. מגבת, חיתול, שמפו, כל מה שצריך כדי לא להשאיר את התינוק אפילו לשנייה לבד במים. חשוב להבין, תינוק עלול לטבוע גם במים רדודים בעומק סנטימטרים בודדים. כל מוכן? עכשיו צריך לבדוק את חום המים לפני שמכניסים אותו פנימה. בודקים בעזרת המרפק או מדחום. כשהתינוק במים, אנחנו כל הזמן במרחק נגיעה ובקשר עין רצוף. שום אביזר אינו תחליף להשגחת מבוגר. אם שכחתי משהו, מה בכל זאת עושים? חושבים יצירתי. אפשר לבקש ממישהו שיביא, אפשר לקחת את התינוק רגע גם אם נטפטף, אולי אפשר לוותר גם על החפץ ששכחתי. אחרי האמבטיה הגיע זמן האוכל. האכלה בשכיבה מסוכנת לתינוק ועלולה לגרום לחנק. לכן תמיד מבוגר מאכיל כשהתינוק במנח של חצי ישיבה, במהלך כל האכלה שומרים על קשר עין עם התינוק. עכשיו, כשהתינוק אחרי מקלחת וסווה, אפשר לנסוע לטייל או סתם להשוויץ בפני חברים במשפחה. הכלל הראשון, בכל נסיעה, הילד חגור במושב בטיחות מתאים לגילו ולמשקלו. לעולם לא מסיעים את התינוק על הידיים, אפילו אם מדובר בנסיעה קצרה. עד גיל שנתיים לפחות מתקינים את מושב הבטיחות נגד כיוון הנסיעה. זו הדרך הטובה להגן עליהם בתאונות. אנחנו ממליצים להסיע את התינוק במושב האחורי, ובכל מקרה אסור להושיב אותו מול כרית אוויר פעילה. עייפים, עמוסים, נכון? זה מאוד אופייני להורים. לצערנו עייפות, לחץ ושינוי שגרה הם מהגורמים הבולטים לשכחת ילדים ברכב. אמצו הרגל מציל חיים, השאירו את התיק במושב האחורי, התרגלו לפתוח את הדלת האחורית בסוף כל נסיעה או התקשרו לבן או בת הזוג שאתם חונים. זכרו, אל תגידו לי זה לא יקרה. אמצו התנהגות בטוחה כהרגל קבוע. לטיפים נוספים ומידע מציל חיים בקרו אותנו באתר בטרם, בפייסבוק ובאינסטגרם.